שלום, זאת אומני דוד, והיום נמשיך את הסרטון. זה צילמתי את הסרטון הקודם. אוקיי, זאת בכללית סדרה של קודים וסתם להיות מכוניות וכל זה. כמה פעמים משטרה. אז פעם הקודמת הראיתי לכם קוד של מטוס. אוקיי, פעם הקודמת הראיתי לכם קוד של מטוס שהיה מטוס טוב מאוד. למה אתה רודף אחריו אם הוא בא? עכשיו אתה רודף אחרי זה. טוב, אז היום אנחנו ננסה לקחת מכוניות, להתחמק מהמשטרה. אתם יודעים, וואו, זה מכונית טובה, זה מכונית טובה. מכונית עם גג נפתח ואלוהים יודע מה. לא מכוניות עם אלוהים יודע מה. בואו נראה אם מהירה. היא. כן, יחסית מהירה. יחסית כל המכוניות שיש. אני חושבת שזו המכונית הכי טובה. אחלה מכונית. אז היום ננסה גם להתנגש. תמיד כשאני שומע את עצמי בסרטונים, אני לא אוהב לשמוע את עצמי בסרטונים, אני נשמע כמו ילד קטן. אני לא ילד קטן, פשוט ילד שלא... כן, ילד קטן יחסית, אבל וואו, זה את המשטרה, זה המשטרה. טוב, זה לא כל כך מפחיד, זה כל המשטרה. מה דפק? פתאום מכונית. אוקיי. קדימה, מה? לברוח, משטרה. לברוח. וואו. פרקור. אני בחיים לא עושה את זה יותר. או שכן. או שלא. כן, אפשר. אז אם ציינתי את זה כבר, אני משחק באקסבוקס, לא בפלייסטיישן. כן. תרצו לדעת. אני רוצה את הפנייה. איה. עכשיו המכונית שלי יותר קרובה אפילו מהמכונית הזאת שם. אבל היא יותר מהירה. שיט, המהירות שלה נהייתה קצת. וואו, נעלמת. וואו, הנה הייתה המכונית שלי. אפילו טובה יותר. נערוך, כמו שאני קורא לזה, מערב. אז קופצים. אתה מכונית רק עם טיסו למעלה. באמת זה נראה יותר יפה. סבבה. כן. אז אנחנו הולכים. עוד מעט הולכים. איה. לא. למה זה עף לי? איה. ראיתי באיזשהו אתר של קודים באינטרנט כמובן, שחיפשתי קודים ל-GTA, אבל רק שתדעו זה GTA 4, לא סן אנדרס ולא קקנדרס. טוב, כנראה הבנתם את זה בגלל הטלפון. עכשיו ב-GTA 5 יש גם טלפון, חבל שלא יש, לא בטוח. אז חיפשתי באתר לקודים, מצאתי קישור לאתר שאם אתה כותב משהו, אני לא זוכר מה, אז זה מביא לך קישור כזה למפה של GTA ולכל מיני מקומות סודיים ב-GTA. תכלס, לא האמנתי על זה, אבל כשראיתי את האתר, זה יפה. צריך לכתוב איזה שם סיסמה או משהו כזה. נסו, אני כתבתי 9 וזה לא עבד לי. עכשיו אני לא יכול להיכנס יותר לאתר הזה. כן, נראה לי שזה אמור להיות המקום שבו אמור להיות.
שקט, שלווה והמון אנשים נדרף. תסכימו אותי, תסכימו. וגם מכוניות סוף. גם מכוניות טובות רצח. אפשר לדרוס אותם אנשים. אני מסתובב פה במעגלים, איפה היציאה לכביש? בהחלט. כן, אז... בוא נראה בו פה. יש לי פה. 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 אחר כך לפה. אחר כך לפה. פשוט לראות. תרוץ כבר! כן, ופה יש כביש. מכונית. אידיוט. זה טוב מכונית אחת, אבל אני צריך לקחת. המכונית הזאת לא מצפצפת. כן. משטרה. אני כבר לא מפחד מכם. אני כבר לא... זה הטוסטוס. בא לי טוסטוס. בכלל לא נסעתי בטוסטוס. אני חייב להפסיק להגיד טוסטוס. תרוץ כבר. אני מזמן. כן, זה... איך זה? אפשר להרים גלגל בטוסטוס. וואו, זה חתיכת הזמן גרוע. אפשר לקרוא לזה בכלל אופנוע. לא, עוד פעם, לא נכנס בחרה הזאת. לא. כן, אז גם היום נציג קוד של... אז עכשיו אני מת. כן, מת. והפעם אבל... אני אציג קוד של מטוס אחר. זה לא רק מטוס מסדר, אז הפלתי את הקוד. פשוט עכשיו הטלפון שלי לא זמין. תשאלו למה. טוב, אתם יכולים בתקופות של הסרטן. הטלפון שלי עכשיו לא זמין, אז אני ממש הרבה קודים פה. אבל אני מבטיח לכם שכשיהיה לי את התקן, אתם תתרגשו. ותתעלמו מהקולות ברקע. נוראים? זה פשוט אמא שלי. מטוס ענק. מאוד ענק. חושבים על המטוס הקודם. המטוס הזה יכול רק לראות. זה מטוס משטרה. ככה אבל היריות שלו יותר חזקות. טוב, אז ביי. לא מהחברים כי אני לא רוצה. כן, אז ביי, פשוט ביי.